שלום לכם, אנחנו שמחים להיות איתכם עם קולות של שינוי, התוכנית שמביאה את סיפורם של האנשים שפועלים למען החברה ומנסים לעשות כאן משהו טוב למען כולנו. היום מתארח אצלנו דוד סולומון, מנכ"ל ומייסד תנועת נפגשים, תנועה א-פוליטית, הם מדגישים, שפועלת במטרה לבנות חברת מופת ציונית ולחזק את החיבור בין חלקי העם היהודי בארץ ובתפוצות, מתוך הבנה שרב המשותף על המפריד. שלום דוד. אהלן קרן. משפטים מאוד גדולים, מאוד מפוצצים, אבל אנחנו ניתן לך לשכנע אותנו שיש תוכן ואמת בדבר הזה. פועלים במטרה לבנות חברת מופת. מה זה אומר? זה גבוה. אז אולי נמשיג את זה רגע. כן. בעצם אנחנו פועלים בהשראת המילואימניקים. התנועה קמה לפני 3 שנים. תכף אולי נשתף בסיפור האישי שגרם לי, הניע אותי לפעול. והמילואימניקים הם מודל לחיקוי לכולנו, למה זה אומר חברת מופת, להוריד את זה ממילים מאוד מאוד גבוהות, לאיך זה נראה במציאות. אנשים ששונים אחד מהשני, מגיעים מכל הקצוות, מכל המגזרים, מכל המעמדות, מנכ"לים הכי בכירים במשק, אנשים מכל רחבי המדינה. אנשים הכי טובים שיש, שמחוברים ביחד למשהו שגדול מכולנו, שזה המדינה, שזה העם שלנו. כן. ומוכנים לתת מעצמם בשביל הדבר הזה, נכונים להקריב אפילו בדבר הכי יקר, שזה החיים שלהם. אז חברת מופת, זה אולי המילואימניקים, זה מיקרו-קוסמוס לחברת מופת, זה אומר אנשים שונים שמסוגלים להיות ביחד בשביל משהו גדול מהם. כן. אנחנו מנסים להעתיק את המודל הזה מהמילואים לחברה הישראלית כולה. אבל יש מי שיגידו שמה שאתה מתאר זה בעצם אנשים שמוחקים את עצמם, את הדעות שלהם, את הזהות שלהם, בשביל איזה כור היתוך אחיד, מאוחד ומשטיח. מה תענה להם? זה האתגר. אני חושב שמי שמגיע לשטח רואה שאנשים שונים לגמרי אחד מהשני, וכשיורדים לשטח ורואים בעיניים, רואים אנשים באמת שונים לחלוטין. זה הכי בולט ב7 באוקטובר. זה בלט בצורה קיצונית. אחד מהפרויקטים שלנו הוא מתמקד בנוער, נקרא צמד ברזל. בעצם לוקח צמדי ברזל, זה מושג מהלחימה. כל צוות מורכב מצמדים שלוחמים יחד, ולוקח צמדים שמפכים גמורים אחד מהשני, שב6 באוקטובר היו במתח מאוד גבוה, במריבות מאוד קשות סביב הרפורמה המהפכה המשפטית. 7 באוקטובר מצאו את עצמם כתף אל כתף בקרב, ואז מצאו את עצמם תקועים, בלי לדמיין את זה, 1.5 שנה ביחד. כן. אנשים שונים לגמרי. ומה עושים מהצמדי ברזל האלה? תכף גם אולי נרחיב, אבל הם מגיעים לתיכונים, פוגשים את הנוער, משקפים להם משהו שקצת שונה ממה שהנוער פוגש ברשתות ובאולפנים. אנחנו רואים את זה על המסך, דוגמה לנער בסיום הרצאה, אפשר ממש לראות בתמונות. זה למה תכף נצלול ממש ככה לפרויקטים הספציפיים שאתם עושים, גם צמד ברזל. אני רוצה לשאול אותך, אתם הוקמתם בעצם ב-2022, מה היה הטריגר, הדבר הזה שראית ואמרת, אני חייב לעשות משהו, אני חייב לפעול לשינוי? אז קודם כל זה לא רק אני, זה הרבה מאוד אנשים טובים, המון אנשים טובים. השנה היו מעל 100,000 איש ברחבי הארץ בפעילויות ואירועים שונים. זה אצלי התחיל בסיפור אישי בתיכון, שיחקתי כדורסל, ממש כל ערב, במשך שנים, אימון קבוע, מסיים את האימון, לוקח את התיק, נוסע הביתה. יום אחד היה אימון בגוש עציון, ליד אלון שבות, יישוב שמה. הסתיים האימון, 5 דקות הליכה מהאולם כדורסל, יש תחנת אוטובוס, הגעתי לשם, ראיתי שהתיק שלי פתוח, נפלו לי הנעלי כדורסל, משהו שלא קרה לי בחיים. חזרתי, מצאתי אותם על צד הדרך, חזרתי לתחנה, בערך לקח לי 10 דקות הלוך ושוב הזה. הגעתי הביתה, ב6 בבוקר אמא שלי דפקה על הדלת, אמרה שמתקשרים מהביטחון, שואלים אם ראיתי משהו, אמרתי שלא ראיתי כלום. הסתבר שבדקות שהלכתי, כנראה רכב של מחבלים עבר בתחנה שבה עמדתי, הוא חיפש לחטוף נער אחד, לא הייתי שם, הוא עשה פרסה וחטף את 3 הנערים. וואו. גלעד, אייל ונפתלי, השם ייקום דמם, ובעצם מאז יצאנו לצוק איתן, שובו אחים, צוק איתן, חשבנו שטיפלנו במנהרות, חשבנו שגמרנו את האיום הזה, לצערנו לא עשינו את העבודה כמו שצריך, והיום אנחנו משלמים בריבית. אז זה היה חטופים שכולנו התאחדנו סביבם, כל העם, כל העולם היהודי המאוחד. כן. היום יש לנו תמונת מראה לאיפה אנחנו... כן. אז סביב חטופת 3 הנערים, אמו של אחד החטופים, בת גלים שייר, הקימה ממש ארגון ששאב את רוחו מהביחדנס הזה. ממש. אבל אני שואלת מה אתה ב-2022 ראית בחברה הישראלית שאמרת, אני, דוד, בן כמה אתה אגב? היום 28. 28, שזה בכלל באופן כללי, מבחינתי אני עפה על זה שהדור המושמץ בעצם עושה דברים מופלאים. מה אתה, דוד, בין ה-28 בשנת 2022 ראית שאמרת, אני חייב להיכנס לזירה הזאת ולשנות את החברה הישראלית? אז נראה לי זה 2014, אז נחרט לי בראש שקיבלתי את החיים כנראה במתנה, אז אני מאמין שחיים שאתה מקבל במתנה, אתה צריך להשתדל לעשות אותם משהו טוב, שבעצם כולנו מקבלים את החיים במתנה. לא תמיד רואים את זה, ואחרי השחרור שלי,
כשפיקדתי הייתי בכפיר, פיקדתי על טירונים, כולם ביחד, דתיים חילונים, בחיים לא חשבתי בכלל על ההבחנה הזו, של דתיים חילונים, שאתה בצבא. אתה משתחרר, רגע אחרי זה התחילה קורונה, ובקורונה היה רגע שבו ממש הייתה לי תחושה שאנחנו ברכבת שדוהרת ב-200 קמ"ש לקיר, וחסרה הנהגה שתעצור את זה. לא רואים איזשהו וקטור אחר, וכולנו מתעסקים במתי נחזור לקניות, ועל פי התו הירוק כן או לא, ואנחנו דוהרים לתוך הקיר. כאילו זה ממש, הטריגר היה, אני חושב בתקופת המשבר זה לפתוח מוסדות לימוד בבני ברק, שאני זוכר שהיה אז פרסומות של המדינה, גם בקשת ועוד מקומות של צריך להישמר ולסגור והכל, ואתה אומר לעצמך, אבל הציבור החרדי בכלל מדבר שפה אחרת, הוא לא רואה את הטלוויזיה, הוא לא רואה בכלל את המשטרים. אנשים שיושבים באותו רדיוס של קילומטר, תל אביב, בני ברק, קחי גבעת שמואל כשם קוד דתיים, רדיוס של 1.5 קילומטר אווירי, ולא מדברים אחד עם השני. לא בכלל מדברים בשפה אחד של השני. אז אמרתי שחייבים לעשות משהו, ויצאנו לשנה של מחקר, של הבנת הבעיה על העומק. עוד כמה חברים טובים שגם, אחד היה קצין אז במ"מ, אחד בצבאות. במחקר הזה גם הצלחתם להבין איך הגענו עד הלום, ומה אנחנו הולכים לעשות אחרת? מה אנחנו הולכים לעשות אחרת, אנחנו עדיין מחפשים את הדרך. יש לנו כמה הצעות לפתרון. אני חושב שהבעיה היא מאוד גדולה ועמוקה, והפתרון הוא מאוד רחב. הבנו שהכיתוב הזה, הוא יושב בעיקר על חוסר היכרות, קודם כל. הוא יושב על זה שהמון שנים התעסקנו בלפתח את המדינה, את הבניינים, את הצבא, אבל שכחנו להתעסק במי אנחנו. וכשאתה שוכח שמישהו אח שלך, אז כשהוא קצת מעצבן אותך, אתה רוצה להיפרד ממנו. כי זה הכי קל. כן. אבל כשאתה יודע שבתוך המשפחה הגרעינית שלו, תמיד אני מסכים עם אחים ואחיות שלי. אבל אני יודע שהם אחים שלי, אני אתן הכל בשבילם. זה אף פעם לא בסימן שאלה. כן. וכששוכחים שאנחנו אחים, וזה לא פעם ראשונה שאנחנו שוכחים, אנחנו עכשיו ערב 9 באב. כן. גם אז שכחנו, וזה היה לנו ביוקר, ו2000 שנה לא היינו כאן. כן. אז מה אתם עושים, תכלס? בואו נחזור לפתרון, לפרויקטים המרכזיים שלכם, איך כל הדבר הטוב הזה הופך להיות משנה עולם. אז יש לנו כמה מודלים של פתרונות, שכולם מועתקים בעצם מהמודל של המילואימניקים. במילואים יש כמה מוטיבים שזיהינו אותם. אחד זה אנשים שונים שנמצאים ביחד לאורך זמן, בלי תיווך דיגיטלי. זאת אומרת, מסתכלים אחד על השני בעיניים. זאת אומרת, המפגש האנושי, עין לעין, משנה עולם. אחר כך שיש משימה משותפת. זאת אומרת, אנחנו לא רק נפגשים כדי לדבר, אנחנו נפגשים כדי לעשות. והדבר השלישי, שהוא מוכח בהמון מחקרים כבונה אמון ברמה הכי גבוהה, זה שהחיבור שלי ושלך לצורך העניין, עוזר למישהו שלישי. ובאך כנראה מבין שלבד לא יכולתי לעזור לו, ובזכות הביחד שלנו עזרנו למישהו השלישי, והחיבור בינינו נבנה. וכל הדבר הזה, נכונות להקריב. אני מוכן לתת מהזמן שלי, אני מוכן לתת במילואים גם את החיים שלי, אם צריך, חס וחלילה. אז בעצם להעתיק את המודל הזה לאזרחות. כל הפרויקטים שאנחנו בוחנים אותם, שהם מפגישים אנשים שונים, לאורך זמן, פנים אל פנים, עם עשייה משותפת. זה המודל. שתורמת לגורם שלישי. כן. גורם שלישי. אז יש לנו, נתחיל בנוער, אנחנו מאמינים קודם כל שזה דור אדיר, שאני מאוד אופטימי, למרות הכאב המטורף של המלחמה, וכל יום פוגשים חטופים ומשפחות שכולות, והכאב הוא, וחברים שנפצעים ונהרגים, הכאב הוא אדיר. אבל כשאתה מסתכל על הנוער ועל הדור שנלחם, כן. אז העתיד הוא מזהיר. No offense, אני כורכת אותך עם הנוער הזה עדיין, זאת אומרת, האופטימיות גם שם. את יוצאת לשטח ואת רואה, פשוט יש, ב8 באוקטובר, כל ישראלי שאל את עצמו מה הוא יכול לעשות. ממש ככה. כבר ב7 באוקטובר בצהריים. אז ראינו עכשיו עם הטילים באיראן, שמי שהגיעו לבת ים ולפתח תקווה לשקם, זה נוער, שפשוט הגיע ולא אכפת לו שהוא באזור של איום, והוא בא לעזור לאנשים למפונים, והוא בא לעזור לנקות. הם שם. כן. אנחנו רק צריכים לתת להם משימות גדולות. אז יש לנו פרויקט עם הנוער שנקרא צמד ברזל. לוקח צמדי מילואימניקים. שזה מה שהתחלנו לדבר קודם. הפכים. ביחד הם מעבירים, אנחנו מכשירים אותם, בונים להם את הסטורי טיילינג, הם מגיעים לתיכונים. ועכשיו גם יש פרויקט בשת"פ עם החברה למתנסים בכל הארץ, גם לציבור הבוגר. והממסד מחבק את הדבר הזה? זאת אומרת, מערכת החינוך, הרשויות המקומיות? אז כבר עשינו שיתוף פעולה עם משרד החינוך, מינהל חברה ונוער, כבר עובדים בשיתוף פעולה, החל חינוך ראשי בצה"ל, נכנסים לעבודה משותפת, מתוך הבנה שזה גם נותן למילואימניקים משמעות באזרחות. אנשים מחפשים, מעבירים את מה שחווינו בשטח, הלאה לאזרחים, שתכירו שמשהו טוב קורה פה. אז למילואימניקים זה נותן משמעות, לנוער זה נותן תמונת ראי אחרת. וכמה יישובים אתם פורסים עם המיזם הזה? התחלנו אותו לפני 7 חודשים, היינו כבר במעל 120 תיכונים וקהילות. רציניים אתם. לשנה הבאה יש כבר 150 הזמנות סגורות, אנחנו שואפים להגיע ל300 הזמנות בשנה הקרובה, אם מישהו גם שומע אותנו וממערכת החינוך, עושים בגוגל צמד ברזל. וחוץ מצמד ברזל, יש לכם גם עוד מיזם, עוד איזשהו פרויקט שמתעסק בעולם של המילואימניקים והמשפחות שלהם. בואו נראה את זה.
זה שמדובר באויב בלי גבולות, ידענו את זה עוד לפני 7 באוקטובר. ועדיין כואב לראות שמדובר באויב שבדרך להשגת מטרותיו כל האמצעים כשרים. אני כמובן לא מדבר לא על חמאס ולא על חיזבאללה. הם באמת שלא מטרידים אותי, אותם ננצח. אני מדבר על האויב שבתוכנו. זה שבזמני משבר נעלם פתאום אל מול פרץ האחדות שנובע מתוכנו. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל. אבל בכל פעם שרוחות המלחמה שוכחות והסטיקרים של אנחנו ננצח מתחילים לדהות, הוא שוב מרים את ראשו, וכמו סרטן פשוט מתפשט לכל חלקי החברה. אבל יש גם נקודת אור. ימין משיחיסט ושמאל אנרכיסט הקריבו את החיים שלהם אחד למען השני. אתם דור הניצחון, מורשתם של חברינו הגיבורים, חדה וברורה. הרוח הזאת היא התרופה כדי להילחם באויב הזה, ואותה חייבים לשמר בשגרה. זה בדיוק מה שעושה קהילת המילואימניקים, גוף חברתי א-פוליטי, שמאגד אליו את הארגונים הגדולים בישראל במטרה לסייע למשפחות המילואים בשגרה ובחירום, ומתוך שאיפה להמשיך את ערכי הרעות והאחדות גם לחיי האזרחות ולסייע בהנחלתם לכל בית בישראל. כן, אז לפרויקט הזה קוראים קהילת המילואים של ישראל. נכון. בוא תספר לנו על זה. אז מתוך הבנה שביום שאחרי המלחמה, אנחנו מניחים שאנשים יחפשו להמשיך להשפיע, ולהמשיך להעביר את הרוח שהם פגשו בשטח לכל החברה הישראלית. הקמנו את קהילת המילואימניקים. ב7 לאוקטובר בדרך לעוטף יצאתי מתל אביב, בוקר שמחת תורה מהבית כנסת, אחרי צהריים יצאתי לכיוון העוטף שהקפיצו אותנו, עצרתי אצל חבר יואל זילברמן, שהוא מנכ"ל השומר החדש, והוא אמר לי שלהערכתו יש כבר 1,500 הרוגים. היה לי ככה שעה נסיעה דרומה ולחשוב, אמרתי שאם זה האירוע, אנחנו באירוע לכמה שנים, שמי שיחזיק אותו זה המשפחות בבית. אז חלומות גבוהים, זה יפה. הבנת מה שלחברי הממשלה לקח יותר זמן להבין, נראה לי. כן, כי נראה לי כי אנחנו עושים מילואים, אז אתה יודע איך זה... אתה מבין איך זה, מהשטח. ותמיד לימדו אותנו בצבא, שהצבא שלנו יושב על אנשי המילואים. הסדיר מחזיק חלק קטן מהמתח המבצעי, ובדרך בעצם עלתה המחשבה שיש חזון גדול, אבל צריך לעזור לאנשים לעבור את המלחמה הזו. אז יחד עם מעל 40 גופים, הקמנו מרכז סיוע, שפותר כמעט כל בעיה של מילואימניק, עברו באתר של מרכז הסיוע מעל 50,000 משפחות מילואים, יש כבר קהילה עם מעל 20,000 משפחות מילואים, וואו. ומעניקים סיוע, זה מה שעושים. כמות גדולה. כן, ודרך הדבר הזה בעצם רותמים שגרירים, כן. שמחפשים לעזור ביום שאחרי. כן. זה האסטרטגיה. אתה יודע, אחד הדברים שגורמים לי להיות אופטימית, זה ריבוי הארגונים מהסוג הזה שאתה מדבר עליהם. דיברת עכשיו על משפחות המילואים, אז יש את העוגן למשפחות המילואים, יש המון ארגונים שתמכו במילואימניקים ובני משפחותיהם. גם באלמנט של השיח והחיבור בין קצוות שונים בחברה הישראלית, וההתנערות מהקצוות בעצם, יש הרבה ארגונים שצומחים בשנים האחרונות ותפסו תאוצה, שזה דבר מבורך, אבל אני רוצה לשאול אותך, מה הייחוד שלכם בתוך כל העולם הזה? אז הלוואי שיהיה עוד ארגונים, יש לנו בעיה ענקית. כן, כן, לגמרי, חיוב. אני חושב שהמילואימניקים הם אנשים שעברו משהו אישי מאוד מאוד עמוק ושילמו מחיר יקר, ולא היו מוכנים שנחזור למה שהיה פה ב6 באוקטובר, ואנחנו תנועה שפונה לכל החברה הישראלית, אבל בונים על המילואימניקים כמנהיגים מקומיים שיובילו שינוי. אני חושב שזה משהו מאוד ייחודי, אנשים שכל מה שאנחנו יכולים לדבר, הם כבר למדו על בשרם, וצריך לתת להם את הכלים, להוביל, כן. ברמה המקומית, ברמת החינוך. צריך להפסיק לשלוח להם צווי 8 ושיחזירו את כל הדבר הזה לחברה האזרחית. צריך לנצח את המלחמה הזו, להחזיר את החטופים כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר. בוא נדבר רגע תכלס. כמה השפעה תכלס יש לכם? בוא נתחיל עם מספרים, כמה משתתפים בפעילויות, כמה חברים בקהילה, כמה מוקדי פעילות בארץ. אני מבינה שגם אתם פועלים בחו"ל. נכון. אז יש לנו, השנה היו באירועים, בעצם מ7 באוקטובר, זה כבר שנה וחצי, מעל 100,000 איש באירועים ברחבי הארץ. במערכת החינוך פגשנו שנה שעברה מעל 10,000 בנות ובני נוער, במעל 80 תיכונים ברחבי הארץ. המטרה היא תוך 3 שנים להיות בלפחות 70% מהתיכונים בישראל, נצל את המומנטום הזה של המלחמה, שלא נפספס אותו. בחו"ל יש לנו פרויקט נוסף, פרויקט דגל, שנקרא משפחה למשפחה. בעצם לפני המלחמה הייתה תחושה שיהודי התפוצות מסתכלים עלינו ואומרים, יש לכם את הבעיות שלכם, תפתרו אותם, תעדכנו אותנו שזה נפתר. כן. ובמלחמה כולם קפצו לעזור, ורק שאלו איך יכולים להיות חלק. הפרויקט בעצם מחבר משפחה מהתפוצות למשפחה של מילואימניקים פה בארץ, שיכירו
לישראלים זה נותן פתח להבין שחצי מהעם שלנו בכלל לא נמצא בארץ. כן. נמצא בתפוצות. בכמה מדינות אתם פועלים? יש לנו תאים במעל 10 מדינות כבר. איזה מדינות? כן. התחלנו לפני שנה וחצי. בעיקר בארצות הברית. כן. יש תא באוסטרליה, יש תא באנגליה, יש תא בצרפת, יש תא באורוגוואי, יש תא בארגנטינה. כן. טוב, מספרים מרשימים, בהחלט. כן, עובדים. ואם אני נשארת בעולם של התכלס, כמה השפעה תכלס? בואו נדבר פרקטיקה. איך מצמצמים את הפער בין השטח שאתה מדבר עליו לבין ייצוג בבניין הזה שאנחנו יושבים בו? וואו. אני חושב שההנהגה הבאה צריכה לצמוח מתוך השטח. אנשים שעברו את הדבר הזה בעצמם והיו בשטח, היו בכאב, ונתנו את כל כולם לעזור, ויש המון כאלה בעם שלנו, והם צריכים לעלות קומה, ולהגיע גם לבקש את המועמדות שלהם בעם. אתה חושב שיש משהו במנגנון הנוכחי שצריך לשנות לחלוטין, לתקן? ברור שכן. בעיקר במושג הזה שנקרא מפלגות, שזה מלשון פילוג. אני צריך כל הזמן להוריד אותך כדי להעלות את עצמי. צריכים לשנות את הקונספט, ולהתחיל לדבר על מה אני עושה, ומה אני עושה טוב, ולמה אני יש לכם איזשהו חזון, ממש תוכניות עבודה בעולם הפוליטי, בלי להיות מפלגתיים. אני יודעת שאתם מצהירים שאתם א-מפלגתיים, א-פוליטיים למעשה, אבל אי אפשר לקרוא לזה א-פוליטי, הכל פוליטי. ההנהגה של התנועה היא מורכבת מאנשים שונים לגמרי. היושב ראש של התנועה הוא אילן בירנפלד, שהוא יושב ראש של דלויט, שהוא שותף בפורום העסקים. כן. יש את הרב חיים איידלס, שהוא במקור מחסידות גור, גם היה קצין בצבא, והוא היום רב בתל אביב, בית כנסת של הרב גורן. הוא הנשיא של התנועה, ויש ממש אנשים מכל הקשת שחושבים הפוך, כן. ומצביעים הפוך בקלפי. כן. ראיתי גם באחד הסרטונים, יש את מורן זר מבונות אלטרנטיבה, ואת צילית יעקובסון מעמותת בת מלך. נכון. זאת אומרת, יש שם... צילית היא בהנהגת התנועה. רואים את זה ככה מאחורינו. ומורן היא השתתפה באירוע שלנו. ונתנו לה לדבר, עשינו אירוע בערב יום כיפור, שנה שעברה, 10 ימים לפני המלחמה, עם מעל 2,500 איש באנגר 11, שהכותרת שלו הייתה או שנתאחד מהר, או שתהיה מלחמה מהר. כן. לצערנו הגיעה מלחמה מהר. אז זה שיש אנשים מכל גווני הקשת הפוליטית, ושמצליחים לייצר איזשהו שיח לפני שמגיעים לעימותים האמיתיים, זה דבר שקורה. השאלה, איך מתרגמים את הדבר הזה באמת לכוח פוליטי, או שזה בכלל משהו שאתם לא מתעסקים בו? שאלה מעולה, אנחנו לא ממוקדים בתחום הזה, בטח לא בשנים הקרובות. אני חושב גם שהמציאות כואבת מדי בשנה הקרובה, ואנשים עוד נמצאים בתוך הרגל למי הם מצביעים, אבל אני חושב שחייבים לכוון לעוד 5 שנים, שמילואימניקים, אנשים שנלחמו, יובילו וישפיעו. אני לא מתיימר להגיד מי ראוי להנהיג. זאת אומרת, אתם מייצרים את הווייב בעצם? אנחנו כן ננסה לאתר דמויות מפתח בחברה, מימין ומשמאל, ולדחוף אותם קדימה ולהגיד לכם, יש לכם שליחות, השימה שלכם ממשיכה, תרוצו להנהגה, וחשוב כל הזמן לזכור, מי שצריך לבחור את ההנהגה, זה לא אני ולא אנחנו באולפנים, זה העם. כן. העם צריך לראות את המועמדים החדשים, שצריכים לעזור להם להביא את עצמם קדימה. האם זה כן משהו אבל שאתם חושבים עליו, ואת אמרת לאתר אנשים רלוונטיים, אז חוץ מלהגיד להם, לתת להם את ברכת הדרך, כן יש איזושהי מחשבה, שיהיה עוד איזה פרויקט מיזם להכשרה של אנשים כאלה, לעזור להם להתכנס לעשייה ציבורית? אין שום דבר פרקטי, יש חלום כזה, לפתוח תוכנית מנהיגות שכזו, אבל זה שוב, זה צריך לבוא מהעם. העם צריך לבקש את זה, העם צריך לרצות את זה, זה המפתח לשינוי. זה כנראה ספירל, הדבר מוביל לדבר. נכון. איך התגובות, בתי ספר נגיד, אתם מגיעים עם הצמדים האלה, או בכלל פעילויות שלכם, כל השיח הזה של האחדות והביחד ננצח, הוא גם מעורר איזשהו אנטגוניזם לפעמים, איזו תחושה שהאחדות משטיחה חילוקי דעות, היא לא מאפשרת בעצם להחזיק עמדות. בעצם ההרצאה נפתחת בצורה שמאוד מגרה את הנוער. בחור אחד מהצמד פונה לחבר, שאומר לו, אתה קפלניסט, ב6 באוקטובר חשבתי שבגללך אנחנו בדרך לאבדון, הוא עונה לו, אתה מתנחל, בגללך יש סכסוך ישראלי-פלסטיני, ואז הנוער מבין קודם כל שקורה פה משהו אחר, מבין שיש פה ההפך הגמור מהשטחה, יש פה ממש הנכחה של הפערים, והשלב הבא זה לתת כלים איך למרות הפערים, יש מכנה משותף כל כך עמוק, יש אהבה כל כך עמוקה, ואני מכבד אותך בצורה מאוד פשוטה, אני לא מסכים איתך על כלום, אבל אני מכבד אותך. והנוער לא רגיל לשמוע את השפה הזו, הוא לא רגיל לראות, בכלל הוא לא רגיל לשמוע שתי קולות שונים. אבל אז אתה אומר, אנחנו נסכים לא להסכים. אני אומרת, אנחנו צריכים, כאילו, לא, אי אפשר להסכים לא להסכים על דברים. יש דברים שחייבים להגיע איתם על הסכמה. יש סוגיות שאי אפשר להסכים לא להסכים, זה להיפרד.
שכן צריך להגיע לאיזשהו מנגנון אחיד, לאיזושהי הסכמה, איך הדברים יפעלו. דת ומדינה, למשל. נכון, אני חושב שזה מהות הדמוקרטיה. אנשים, בסוף יש בחירות, והעם בוחר את הנציגים שלו, כן. שאפשר להסכים איתם או לא להסכים איתם, ולאהוב אותם או לא לאהוב אותם, אבל בסוף הנציגים, הם אמורים לבטא את הרצון של העם שבחר כן. אותם. בסוף, כללי המשחק עם התרבות, היא תרבות של כבוד, והשאלה היא גם למה אנחנו מתווכחים. הרבה מהוויכוח הוא כדי לחזק את עצמי, כדי להיות צודק, כדי להראות שאתה טועה, וממש לא כדי לחפש מה הדבר הנכון כן. למדינת ישראל או לעם היהודי. ושם מתחילה הבעיה, ברגע שהסיפור זה אגו, אז הוויכוח ישר מוביל, אני רוצה, בשום מחיר אני לא אגיד שטעיתי, אני רוצה לנצח אותך, כן. אני לא איתך, אבל אם מתחילים הפוך, מהבנה, אני ואת כאן כדי להישאר, כאן אנחנו לא מסכימים על כלום, חייבים למצוא את הדרך, אז בסוף מוצאים פתרונות, כמו כל משפחה. אנשים מצליחים באמת להקשיב אחד לשני? זה האתגר הכי גדול שיש, וצריך לתרגל את השריר הזה. הולכים לחדר כושר, כל יום לעבוד על השרירים, צריך לתרגל את השריר הזה. אין פתרונות קסם. אבל המטרה שהנוער יראה שזה עובד. זה לא מילים גבוהות, אחדות זה לא שפה רחוקה, זה עובד. אחדות עושים בין שונים. איש ואישה עושים אחדות, יום ולילה, הפכים, אינג ויאנג, זה האחדות. אחדות זה ממש לא מה שכולנו חושבים, שכולנו בוא נראה אותו דבר ונהיה אותו דבר. זה אחידות, שזה משעמם, לא בשביל זה אנחנו כאן, לא בשביל אנחנו מקדישים את החיים שלנו לדבר הזה. אנחנו באמת מאמינים שאחדות זה הכוח שלנו. זאת אומרת שלמרות שאני הפוך ממך, יש משהו כל כך עמוק שמחבר בינינו, אני מוכן לתת הכל בשבילך, זה מדהים. כן. דבר מדהים שכבר שכחנו כמה הוא מדהים, הוא פשוט, אבל הוא מדהים. כן. אתה מאמין שמהמשבר הזה יצמח, האסון הנורא, המלחמה, אתה יודע, לא מאחלים שום דבר כזה לעולם, אבל שכן מהמשבר הזה צומחת הזדמנות? הגדרת את זה מדויק, צומחת הזדמנות. שאלה עם מה אנחנו נעשה איתה? צומחת הזדמנות היסטורית. אנחנו בימים היסטוריים, כל שבוע קורה משהו שלא דמיינו שיקרה. דברים משתנים, במקלטים אנשים נפגשו עכשיו עם שכנים שלהם, שהם לא הכירו, וזו דוגמה למה שיכול להוביל לא לפיצוץ, והבנה כמה אני לא דומה לך בשום דבר, או וואלה, אתה בן אדם טוב, ושתינו תחת אותו גורל, אז בוא גם נבנה פה ייעוד אחר, נבנה פה משהו משותף. יש לנו הזדמנות. שילמנו מחיר, אנחנו משלמים כל יום מחירים מטורפים, יש לנו עדיין חטופים בעזה, חיילים כל יום נהרגים, ואני חושב שכל אחד מאיתם צריך לשאול את עצמו, מה אני יכול לעשות יותר טוב בעבודה שלי, במשפחה שלי, בשכונה שלי, וקצת פחות לדבר על הפוליטיקאים שאנחנו, ודאי עם ישראל ראוי להנהגה שתצמח מהשטח, והנהגה מדהימה ומחוברת, שתאחד אותו, הנהגה שמביאה לידי ביטוי את כל הקולות, כן. אבל השיח ברמת האזרח בקצה, מה אני יכול לעשות טוב יותר? כן. ביום של הבחירות, אני הולך להצביע למי שאני חושב. דייקת כשאמרת שלמה נעשה איתה. זה לא איזו אופטימיות של יהיה טוב, אלא נעשה טוב, יהיה טוב. ואחרי 7 באוקטובר היינו בטוחים שהיא אחרת, ומהר מאוד חזרנו לשיח של 6 באוקטובר. זאת אומרת שזו הזדמנות. אנחנו צריכים לפעול. כן. אז אני קורא לכולם מוזמנים להצטרף גם לתנועה, להיכנס לאתר של נפגשים ישראל. נפגשים ישראל. בגוגל. להצטרף לקהילת הוואטסאפ, להצטרף לפרויקטים השונים, יש המון עשייה, וכל אחד משפיע, זה גם, יש הרבה ייאוש היום. אנשים אומרים, מה אני יכול לעשות? יש המון מה לעשות. ייאוש אינה תוכנית עבודה. בדיוק. זו כן. דוד סולומון, תודה רבה לך על הדברים שאתה עושה, תודה שהיית איתנו. ותודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו סיימנו, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה, עד אז אתם מוזמנים למצוא אותנו בפלטפורמות הדיגיטליות של ערוץ כנסת, באתר שלנו, ביוטיוב, חפשו קולות של שינוי. קצת אוויר לנשימה, אוויר לנשמה. שיהיה לכם המשך יום נעים, צפייה מהנה.